6, 3, 2. מתחיל סריקת מוח. אנחנו מוכנים להתחיל. כולם להחזיק חזק. אוקיי, יש לנו את זה. מעכשיו את יכולה לחלום בגדול, כי את יכולה להגשים את החלומות שלך. אנשים שאין להם פנטזיה לא עושים דברים פנטסטיים. ומי שלא יגשים חלום, עוד לא התחיל לחיות. רישיון לחלום. תוכנית חדשנית לעיצוב הדור הבא של היזמים בתחומי החברה, הכלכלה והטכנולוגיה בישראל. זה ממחיש הרבה יותר ממה שאני אעמוד ואדבר בכיתה. התוכנית המיועדת לתלמידי התיכון היא פרי שותפות בין Hero Partners לחוויות משנות חיים. Hero Partners, בראשותו של רוב ריין, מייסד חברת הייטק שקבעה שיא עולמי בצמיחה ובמחיר רכישתה. רוב ושותפיו מסייעים ליזמים לקדם את רעיונותיהם באמצעות אסטרטגיות ייחודיות, כמו מודל החמנייה, המאפשר לכל יזם לנצל את חוזקות הליבה שלו לפיתוח אין ספור מוצרים, שירותים ופתרונות. חוויות משנות חיים מפתחת תכנים מבוססי טכנולוגיות חדשניות, היוצרות השפעה חיובית על המוח לשיפור תהליכי קבלת החלטות, מקוריות ויצירתיות. ה-N0, התלת מימד, נותן אפקט מאוד משמעותי, ואין לו תחליף. יחד, אנו מעניקים לצעירים את הכלים הנדרשים בכדי להפוך את חלומותיהם לעסקים משגשגים וליוזמות חברתיות מצליחות. התוכנית רישיון לחלום מורכבת מארבעה שלבים ייחודיים. בכל בוקר יוצאות הניידות שלנו החמושות באנשי צוות מיומנים וציוד טכנולוגי מתוחכם לערים ויישובים ברחבי הארץ. בתוך זמן קצר אנו הופכים כל אולם בית ספר, אולם ספורט או מרכז קהילתי לאולם הקרנה מתוחכם. באמצעות חוויה רב-חושית אנו מדריכים מיליוני תלמידים לחשוב בצורה יצירתית, מעשית ושיטתית. אנו מעודדים אותם להקים עסקים מסחריים ותנועות חברתיות. השלב השני הוא קורס אינטרנטי שיאפשר ליזמים להמיר את רעיונותיהם לתוכניות עסקיות. בכל סוף שנה יוצגו כל המיזמים באתר אינטרנט ייחודי ויעמדו לשיפוט הקהל וצוות שופטים מקצועי. המיזמים הייחודיים ביותר יעברו לשלב השיפוט האחרון, יזם השנה הצעיר. תוכנית ריאליטי חדשנית, בה הקהל בוחר את היזמים הצעירים המוצלחים ביותר. 20 קבוצות של יזמים צעירים יתחרו על הפרס הנחשק, מימון ראשוני למיזם. באמצעות חוויות משנות חיים, אנו יוצרים השפעה חיובית ומשמעותית במגוון סיכונים משמעותיים לבני הנוער, כמו נהיגה בטוחה, שימוש בסמים ואלכוהול, ואלימות והצקה. עתה אנו מתעלים את האנרגיה הבלתי נדלית של בני הנוער לאפיקים חיוביים ופוריים. אנו מלמדים אותם כיצד לתכנן מהלכים עסקיים ולנצל יתרונות תחרותיים באמצעות כלים מעשיים לניהול פרויקטים ולגיוס אמצעים ותמיכה. אנו מאפשרים לבתי ספר להעניק לתלמידיהם ערך מוסף. ממש הרגשנו כחלק מהסיפור. אנו פועלים מעבר להשארת התהליך החינוכי. נכנסתי בתחושה של עוד הרצאה, לא משהו שאני הולך ללמוד ממנה, ויצאתי בתחושה של עוד מידע, כן משהו שעניין אותי, כן משהו שרציתי לשמוע והייתי מרותקת אליו. יחד אנו משנים חיים. אם הייתי צריך לסכם את זה במשפט אחד, לפי דעתי זאת חוויה שבאמת משנה חיים. אנו מעניקים חוויה חינוכית מעוררת השראה ברמה גבוהה ביותר. אפשר להסביר את ההרגשה הזאת שאתה נמצא שם, אתה מרגיש שאתה נמצא שם. ישראל תצדיע ליזמים הצעירים שישפרו את חיינו. אתה נלחם לנצח, אתה רוצה לנצח, אתה רוצה שהקבוצה שלך תנצח. אנו נעניק הדרכה והזדמנויות מעשיות. זו תוכנית שחייבת להיות מוקרנת לכל בתי הספר. זה חשוב יותר אפילו מלימודים. חוויה המעודדת יזמים צעירים להגשים חלומות. אנו מזמינים אתכם להעניק הזדמנויות ממשיות להגשמת חלומם של אלפי בני הנוער לטובת המדינה והעולם כולו.